היו האקדמיה הרפואית של ניו יורק. למה זה לא משנה סטטוס? זה לא משנה סטטוס, כי כדי לשנות סטטוס צריך התערבות פוליטית, וכדי שיהיה התערבות פוליטית צריך שאנשים יהיו פעילים פוליטיים. ובמדינת ישראל, כדי להיות פעיל פוליטי, אתה צריך לשלם 50 שקל למפלגות. אתה צריך להצטרף למהלך שנקרא קניית זכות השפעה, ולבנות מה שנקרא לובי לדבר הזה בתוך המפלגות. אבל אף אחד לא רוצה ללכת למפלגות. למה? כי נותנים לנו חינוך, השכלה פוליטית לקויה, ואנשים בכלל לא יודעים מה הזכויות הפוליטיות שלהם. וזה בעצם תנועת דור האמת. אנחנו קוראים, מי שרוצה לשנות את זה באמת, יש לו פתרון. והפתרון הוא מאוד קל, וזה ישתנה בצ'יק צ'ק. הנה, ראינו לפני יומיים מה קורה שהמאזן הפוליטי מבקש לעשות מעשה שאין בו שום היגיון מוסרי או רציונלי. אין בו שום היגיון. ברגע שנשנה את המאזן הפוליטי בתוך המפלגות, שכולנו נתאחד פעם אחת, נקנה זכות השפעה ב50 שקל במפלגות. שוב, אני מזמין אתכם לבדוק מה זה הדבר הזה, כי אין לי את הזמן להסביר את זה, אז אנחנו פשוט נשנה את זה. ואז כל הדיונים לא יוכלו להביא אותנו לדיונים כאלה, אם זה חוקי, אם זה לא חוקי. מקסימום יביאו אותנו לדיונים מה יותר מזיק, סיגריות, קנאביס או גלידה. וזה בעצם סוף הטיעונים שלי לשלב הזה. עורך דין דקל בחר לא לנצל את מרב הזמן, ואנחנו איתך. תם הסיבוב הראשון, אין פצועים, אז אני כרגע יכול להמשיך. סיבוב שני, אלי, יש לך 8 דקות לחזור על הקו שלך, להפריך חלק מהטיעונים העיקריים, סליחה, הפרופסור תיקן אותי, להפריך חלק מהטיעונים העיקריים של דקל, וכן להוסיף טיעונים חדשים. 8 דקות, בהצלחה. טוב, אז בואו נעשה את זה ככה. ראשית, רוב הטיעונים של עורך דין דקל נכונים ב100%. הרוב. גלידה לא הייתי מכניס בגלל שאני לא מכיר מישהו שעשה תאונת דרכים בגלל שהוא אכל גלידה. אני לא מכיר מישהו שנפגע הזיכרון שלו בגלל שהוא אכל גלידה וכו'. אבל הגלידה היא עסק שולי, היא דוגמה שולית. הנימוקים העיקריים ברובם הם נכונים. בגלל זה מה שדיברתי קודם, אמרתי אבל הנימוקים האלה נכונים לגבי כל סוגי הסמים. למה הפחדנות הזאת של לא לדבר על סמים אחרים, שאגב הפגיעה שלהם בשכבות החלשות, אם כבר דיברנו עליהם, הרבה יותר גדולה, למה לדבר על סמים, לא לדבר על סמים אחרים ולדבר על THC? אני חושב שחלק ממחיאות הכפיים פה קודם מעידות על זה. אנחנו גם כן לפעמים משתמשים וזה, אז למה לעשות את זה בלתי חוקי? זה הרוח, זאת האווירה, יש לנו בעיה איתה. ולנימוקים היותר כבדים נגיע אחר כך. אבל אמרתי ואני חוזר ואני אומר, זה לא נכון, ואם דיברת על החלטות לפי קצת אלמנטים מדעיים, אז זה לא נכון להגיד ש-THC מזיק פחות מחומרים פסיכואקטיביים אחרים. אני אהיה איתכם דוגרי לחלוטין. אם אתם תבדקו לאורך זמן נזקים שנוצרים כתוצאה משימוש בהרואין, שנחשב לסם קשה, נזקים לאורך זמן, ואני מדבר אתכם על שימוש בהרואין, לא במובן הזה שמוכרים חומר מלוכלך וכו', אלא הרואין נטו, כפי שעושים בבדיקות כשבודקים לאורך זמן השפעה של הרואין על חיות וכו', כי על בני אדם אי אפשר לעשות את זה. מה שקורה זה שאני אומר לכם, ואני אומר לכם במלוא הכנות, על בסיס כל המחקרים המדעיים שנעשו עד היום, הרואין מזיק פחות מ-THC לאורך זמן. אוקיי? אז למה לעשות THC חוקי והרואין לא? זה קצת בדיחה. אבל אנחנו נגיע לטיעון המרכזי, ואני חוזר ואני אומר, הטיעונים העיקריים של עורך דין דקל נכונים. אוקיי? אמרנו על
הצד הליברלי, על הצד של אחריות האדם על גופו, למה מותר לי זה ואסור לי זה, הטיעונים הבסיסיים הם פשוט טיעונים נכונים. הטיעון הבעייתי הוא למה THC מוציאים אותו מדברים אחרים, שזה קצת לא ברור, כי למשל גם המספרים שצוינו פה לגבי מעצרים וכולי, נשמעים מספרים מאוד גדולים, אבל אם תבדקו את מספר הדברים האלה לעומת כמות המשתמשים בפועל, אתם תגלו שהמספרים הם מאוד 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 קטנים באופן יחסי לכל דבר אחר שתגידו. אני לא יכול אבל בלי להמשיך לכמה שניות ולהגיד לכם למה THC הוא אולי הסם הגרוע ביותר שיש. אמרתי את החלק מהדברים, כולל העובדה שזה הסם היחיד שאנחנו יודעים שהוא מייצר סכיזופרניה. הוא לא חושף משהו שהיה קודם, הוא מייצר. יש על זה הרבה מחקרים מדעיים, אין לנו זמן להתייחס לזה. כל אחד מכם יש לו פה חבר שפיתח את מה שנקרא תסמונת חוסר המוטיבציה. שחוזרים ומעשנים תקופה, אתם מכירים את אלה שחזרו מהודו ומכל המקומות האלה, והם כבר 3 שנים מתאוששים? אתם מכירים אותם? אוקיי, אז אתם מכירים אותם. אוקיי, ולזה קוראים תסמונת חוסר המוטיבציה. וזה אנשים שחוץ מלחשש לא מעניין אותם כלום. אתם תגידו, זה לא כולם. נכון, זה לא כולם. זה בערך 10% מהחבר'ה, 15% מהחבר'ה שמשתמשים. אני לא אכנס לזה של-THC יש התמכרות פיזיולוגית, כי היו אגדות שאין לו התמכרות פיזיולוגית. לא יכול להיות. דברים שעובדים במוח, יש להם התמכרות פיזיולוגית, אבל לא ניכנס לזה. אני אגיד לכם רק עוד דבר אחד. יש מ-1985 ואילך, בדקו גם את הנושא של השפעת סמים שונים על תאי הביצית והזרע. מסתבר שהסם היחיד שעושה שינויים גנטיים בתאי הביצית והזרע זה THC. קרי, הסיכוי למי שמשתמש שימוש ארוך ב-THC ללדת ילדים שהם עם פגיעות גנטיות, הוא בערך פי 6 יותר גבוה מבן אדם שאיננו משתמש. אוקיי? וזה ילדים פגועים, החל בפיגור ופגיעות מוטוריות אחרות וכולי, יש על זה מחקרים רבים, ולכן אסור להתייחס ל-THC כמה שאנחנו קוראים סם קל. סם קל הוא לא. והשאלה הבסיסית, אני חוזר ואומר, היא השאלה, האם להתיר שימוש ובאחריות אישית עם פירוט סיכונים וכולי, להתיר שימוש בהרבה מאוד חומרים. אגב, אלכוהול מותר וכולם יודעים בדיוק מה הסיפור של אלכוהול. האם להתיר שימוש בחומרים רבים מאוד נוספים או לא? ולא למה THC כן וחומרים אחרים לא, כי הנימוקים פה הם חלשים. יש את הנימוק הזה של אוקיי, אני משתמש קצת וזה, ואני לא רוצה להיות עבריין, אז שיעשו מזה לא עבריינות. אוקיי? זה לא נימוק. אוקיי? השאלה היא האם אני באופן אישי עבריין או לא עבריין, זה לא נימוק בשביל להתיר או לא להתיר דבר, להתיר או לא להתיר דבר,